יושב ראש חבר השופטים, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, יושב ראש הסוכנות היהודית ויושב ראש נשיאות החידון מר נתן שרנסקי, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית מר אברהם דובדבני, יושב ראש הקרן הקיימת לישראל מר דני עטר, מנכ"ל משרד החינוך החדש מר שמואל אבואב, חברי נשיאות, שופטים, אורחים, מתמודדים יקרים ובני משפחתם, נכבדי כולם. באלפי שנות הגלות שבהם התפזרנו בין עמים ולשונות וכמעט ושכחנו את הסיפור שלנו, היה זה התנ"ך שזכר אותו עבורנו. בשנים הארוכות שבהם שכחנו את הגיאוגרפיה של הארץ, התנ"ך זכר עבורנו את עריה, עמקיה ומשוליה, הניבטים בה מכל פינה. בימים בהם התנתקנו מהמרחבים ההיסטוריים שבהם פעלנו, התנ"ך זכר עבורנו את הניצחונות ולעיתים גם את ההפסדים, את המלחמות ואת ההישגים. כשהיה נדמה שעומק הגלות מרחיק אותנו מנבואותיה של הארץ, עד שנדמה כי לעולם כבר לא נצליח לחזות בשובנו לציון, התנ"ך שימר אותו בין פרקיו, ממתינות לנו ליום שבו נוכל לשוב ולהגשימם. אבל לא רק רוחה של הארץ נשתמרה בספר הספרים. התנ"ך, כמוסת הזמן הלאומית שלנו, שימר עבורנו, חתומה בשפת הקודש ומוגנת מכל זר שיבקש להניח עליה את ידו, את רוחנו שלנו. כשכבר לא היינו בטוחים מי אנחנו, רוחנו שנכלאה בין דפיו של התנ"ך, לעתים בין גביליו הנשרפים, נשתמרה בו באופן מופלא, ממתינה לנו. התנ"ך זכר אותנו בתוך האותיות שפרחו באוויר, ואלה נשתמרו תלויות בין שמיים וארץ, עד ליום שבו התעוררנו כאומה מסיוט הגלות. עם שיבתנו אל הארץ בעת החדשה, אל הגיאוגרפיה שלה, אל ההיסטוריה שלנו, בשעה שחזרנו אל נחלת אבותינו, אל המרחבים שאליהם נולדנו, חזרו האותיות הפורחות והסתדרו כבראשונה, כדי לספר לנו שוב את הסיפור שעוד רגע ושכחנו. ונדמה היה שהאתמול המפואר והמחר המבטיח נושקים אחד לשני בבית ארץ ישראלי שהצלחנו לבנות בעשר אצבעות, בדיוק כמו שתיאר זאת נתן אלתרמן בשירו "כדי חרס". כאילו הזמנים נאורו רובד רובד, וכל אשר הוצפן בהם ונתקפל התחיל פתאום מגיע פה לפי הכתובת, כי נמצאה סוף סוף כתובתו של המקבל. ההיסטוריה התנ"כית השתקפה בעיני הפוליטיקה העכשווית, הבן-גוריונית, ועם התעוררות הציונות והשיבה אל הארץ חזרה אל חיינו גם הרוח שהייתה אצורה בתנ"ך. חזרה אלינו הרוח שמרחפת על פני המים, זו שיוצרת חיים ובורת עולם, וחזרה גם הרוח שלעיתים, כמו בסיפור של אליהו, מפרקת ערים ומשברת סלעים. ולעיתים, כמו בדברי זכריה, מחליפה את החיל והכוח ופועלת בשקט דומם. אך בעיקר חזרה אלינו הרוח שיחזקאל, העומד בבקעת העצמות היבשות, נדרש לנבא עליה, ורק היא זו שיכולה בכוחה מיוחד לחבר עצם לעצם. רק היא שיכולה להפיח חיים בגוויות. בתקופות שונות נתפס התנ"ך בעיני העם כקושן מדיני, כמסמך שעשוי להיות מצוטט בפני ועדת פיל ולשמש כעדות לקשר ההיסטורי שלנו לארץ ישראל. תפיסה זו, כשהיא מצטמצמת לכדי רעיון פוליטי, מגדירה בעיקר את גבולות השייך לנו. בשנת ה-50 לאיחודה של ירושלים ולחזרתנו לשומרון וליהודה, ארץ מולדתנו והמרחב שבו יצרנו את התנ"ך, ושבו התנ"ך יצר אותנו, ניתן לומר כי הגענו לשלב שבו לא נוכל עוד לראות בתנ"ך רק קושאן מדיני. התנ"ך הוא קודם כל הקושאן הזהותי שלנו.
הוא אמנם מספר לעולם כי כל זה שלנו, אך תחילה הוא מגלה לנו מי אנחנו. גדי החרס שעליהם דיבר אלתרמן נושאים עבורנו יותר מאשר מסר. קדים אלה הם גם משימה שעוברת אלינו כעת כמו במרוץ שליחים. משימתנו היא לכתוב בארץ הזו, בזמן הזה, עוד פרק בספר הספרים של עמנו. זו הנקודה המדויקת שבה מורשת הדורות פוגשת את הדור שלנו ומעבירה לו את הלפיד הלאומי. לעתים נדמה בטעות שאולי קצת עייפנו, שאולי נכון יותר לראות את עצמנו כעם שכבר מילא את משימותיו הגדולות. אלא שהקיום המיוחד שלנו כאן הוא כזה שלעולם ידרוש חלוצים ומגשימים. בשנת 1898 ציין אחד העם בחיבורו מדינת היהודים וצרת היהודים כי לא היהודים בלבד יצאו מן הגטו כי אם גם היהדות. היו אלה ימים של אמנציפציה ותחושת השחרור המופרזת שסביבתו של אחד העם לקטה בה הקדימה את מה שכולנו יודעים שעתיד לבוא. רק 4 עשורים לאחר כתיבת המאמר ייכתב הפרק ההיסטורי הנורא בתולדות עמנו, ובו יתוארו דחיקתם של היהודים חזרה אל הגטאות והשמדתה של אותה יהדות שעל שחרורה הוכרז במשרפות של אושוויץ שבהם ביקרתי בשבוע שעבר. המחשבה שהצלחנו להגיע לפתרון שאלת היהדות בסוף המאה ה-19, וזאת ללא מדינה ריבונית וללא שיבתנו אל המרחבים ההיסטוריים ואל העצמאות הפוליטית, התבררה כטעות קולוסלית. זו טעות שאסור היה לנו לטעות בה. זו טעות שלעולם לא נחזור עליה. בעת שיהודים הם לא על אדמתם, הם עשויים כמובן להצליח מאוד, להגיע לדרגת משנה למלך אפילו, כמו יוסף, ואולי אפילו לפתור חלומות חשובים, אבל אלה לא יהיו החלומות שלהם. לעולם יהיו החלומות הנפטרים, חלומותיהם של עמים ושל מלכים זרים. האלומות בשדה שעליהם חולמים בעמק חברון, והפעמונים הקשורים לצבא רצון הרואה בעמק דותן, מתחלפים במצרים של כל דור בחלומות אחרים. לחלוטין, חלומות על שיבולים דקות ושדופות ועל צלצול פעמוני הזרה מפני העוף המבקש לאכול את בשרו של נושא סל המאפים. ובכל זאת, נכון היה לדבר על יציאתה של היהדות מהגטאות. זה רעיון נכון במובן שלפיו לא ניתן להסתפק בפתרון שאלת היהודים שעליו עמל הרצל כל כך, בלי שיצטרף לכך יסוד נוסף. זה היה נכון ב-1898, וזה נכון גם היום ב-2017. ללא פתרון שאלת היהדות, לא יהיה פתרון אמיתי לשאלת היהודים. הקמת המדינה היא הישג אדיר, היסטורי, כזה שאין דומה לו, אבל הוא עדיין בלתי מספק. המחשבה שהגענו כעם אל המנוחה ואל הנחלה, ועתה הושלמה משימתנו הלאומית, היא מחשבה מוטעת. 7 עשורים אחרי שיצאנו מהגטאות ובנינו מדינה לתפארת, חובה עלינו להוציא את תרבותנו הלאומית מתוך הגטאות, מתוך הגלות. אנחנו כותבים כאן, ב-69 שנות המדינה, פרק נוסף לתנ"ך, ספר של מלחמות וניסים, ספר של ניצחונות ושל אתגרי ענק, ספר של קימה משואה לתקומה. רק מתוך הסתכלות היסטורית כזאת, עלינו להסתכל על האתגרים הגדולים העומדים לפתחנו. להיות ממלכה שהיא אור לגויים, מוסרית, רוחנית, אינטלקטואלית, חולמת ויוצרת. כל אחד מאיתנו שותף לכתיבת פרק נוסף בתנ"ך. כל אחד מאיתנו הוא אות הפורחת באוויר אל דפי ספר הספרים. ראו, זאת אחריות כבדה, אבל יותר מכך, זאת משמעות גדולה לחיינו כאן. עלינו לבסס ממלכה גדולה בכל מרחבי ארץ ישראל, ממלכה כזו שנושאת באחריות מוסרית על גורלה שלה, ממלכה שבונה בניינים רוחניים ואינטלקטואליים, ממלכה שמקימה מגדלורים מדעיים ומוסריים,
ממלכה שחולמת, כמו שמאז ומעולם היה מקובל לחלום כאן, על לא פחות מ-11 כוכבים, על הירח, על השמש, חלומות שבהם רק השמיים הם הגבול. ממלכה שמשלבת את עוצמתה הצבאית והכלכלית עם חוכמת התנ"ך והתורה שבעל פה, שקהילותיה הפנימו את מוסר הנביאים ודואגות לחלש, ליתום, לאלמנה ולגר. צודק נשיאנו רובי ריבלין כשהוא מזהה את החברה הישראלית ככזו המצויה בסכנת חלוקה לשבטים. אבל הממלכה שלנו אסור להסתפק במצב הזה. חלילה לנו אם המצוי יהפוך לרצוי. החזון שלנו לא יכול להתקיים כחזון של שבטים מפולגים. חזוננו הוא חזון הממלכה המאוחדת, והוא כולל את האחריות שחזון כזה מגלגל לפתחנו. זאת ממלכה שעץ אפרים ועץ יהודה חייבים לשוב ולהתאחד תחתיה. החזון הזה מעולם לא חדל להיות רלוונטי. לכל שבט ושבט במדינת ישראל יש מקום. זאת הרוח שיוצאת מתוך התנ"ך ומנשבת ברחבי הממלכה שלנו. זאת משימת הדור שלנו. נוער יהודי, מהארץ ומהעולם כולו, אין מישהו שיודע יותר טוב מכם עד כמה לצורך מילוי המשימות הגדולות האלה דרושה לנו הרוח התנ"כית. אם הגעתם עד הלום, הרוח הנדרשת בוודאי מפעמת בכם. אז אני מאחל לכם, עלו והצליחו. בשלב זה הצליחו, אבל בהמשך, ואני קורא לכל הנוער מכל העולם, עלו. ולכל העם ולכל הקהל הצופה בנו כעת, יום עצמאות שמח. תודה לך, אדוני שר החינוך, מר נפתלי בנט.